אנחנו בפרשת כי תבוא, ואנחנו גם בפתח של שנה חדשה, שעוד רגע מתחילה לה היום ממש, זה עוד רגע מתחיל. 3 שבועות זה כלום, אנחנו יודעים, זה עובר כהרף עין, צ'יק צ'ק. ואנחנו מתכוננים כבר הרבה זמן לשנה החדשה הזאת. חודש תמוז נכנס, לפני 1.5 כבר, זה נראה כמו לפני 5 שנים בקצב האירועים האלה. חודש תמוז, ראשי תיבות, זמני תשובה ממשמשים ובאים, הנה תתכוננו, אלול מגיע. חודש אב זה ראשי תיבות, אלול בא, תתעוררו, והנה אלול הגיע. אז חלק התחילו להגיד כבר סליחות. בכל אופן, עיניו של היהודי צריכים להיות נשואות בשלב הזה לנקודה אחת בלבד. כן, יש כל אחד עם הדרמות הפרטיות שלו, כל אחד עם האירועים המיוחדים שלו. כולנו כאומה מתמודדים עם כל מיני דברים. ובכל זאת, עינינו צריכות להיות נשואות אל ראש השנה. אנחנו בפתח של שנה חדשה, פתח של התחדשות, וזה כל כך גורלי וזה כל כך חשוב שצריך לדעת איך להגיע לשם. ואנחנו אומרים, כל הפרשות מתחילת חומש דברים מלוות אותנו, מכינות אותנו למעמד הזה, וגם פרשת כי תבוא. אנחנו בפתח של שנה חדשה, כן, השנה הבאה, ותהיתי האם אנחנו אופטימיים. אני מכיר הרבה אנשים די מיואשים כבר מכל מה שקורה, באמת מיואשים. יש פה דור שחשב שהקימו את הארץ והיא הולכת לאיזה כיוון אחד, והיא בכלל נראה להם שהיא יוצאת להם מתחת לידיים, ויש דור אחר שבכלל לא מבין מה הוא עושה פה, ועל מה זה קשור, למה קשור הכל. ואנחנו הלומדים, גם כן, האם אנחנו אופטימיים לגבי מה שהולך להיות פה? האם חשבנו בראש השנה שעבר שככה תיראה השנה? שנזכה לראות אנחנו בעינינו את העולם פוסק מלכת? אתם זוכרים את הסגר הגדול, את השקט הגדול, את רחובות כל הערים הגדולות בעולם, שחשבו שזה אף פעם לא ייפסק הדבר הזה. הכל נפסק השנה. אז מה יהיה הלאה? אנחנו מסתובבים בשיח חום הזה שיש בחוץ עם רטיות פה, ולא יודעים, באמת לא יודעים לאן זה מוביל. אז האם אנחנו אופטימיים? תשובה המיידית שלי כפולני שאנחנו לא. אנחנו לא כל כך. אנחנו מטבענו, אנחנו די פסימיים. אבל ברצינות צריך להתבונן בעניין הזה של מה זה אופטימיים ומה זה פסימיים. העניין הוא שאם יש לנו כוס מלאה, וזה דברים עמוקים, לא סתם מתחיל עם זה. אם יש לנו כוס מלאה, אז אין דיון. הכוס מלאה. אם יש לנו כוס ריקה, אז הכוס ריקה, אז אין לנו דיון. מתי מתחיל הדיון שלנו? כשהכוס קצת מלאה, או קצת יותר מלאה. אז יש לנו דיון, איזה צד של הכוס אני רואה, המלאה או הריקה, אני אופטימי או אני פסימי. הפרשה הזאת, ניכנס אליה, מביאה לנו, היא נקראת פרשת תוכחה, והיא מביאה לנו את הברכות והכללות. הן תמיד באות בחבילה אחת, נכון? ראינו בפרשת בחוקותיי. באות ביחד, הברכות והכללות, הריק והמלא. ככה בורא עולם ברא את העולם הזה. ברא אותו קצת מזה וקצת מזה, או הרבה מזה והרבה מזה. טוב ורע, ברכות וכללות. יש מקום לאופטימיות ויש מקום לפסימיות. אם חשבנו עד עכשיו שאופטימי זה אופי, או שיש לך את זה ואתה זורם עם זה, או שאין לך את זה, זאת אומרת, זה מין תכונת אופי כזאת. נכון, יש כאלה שיש להם את זה מולד, זה קצת יותר קל להם. נולדו באיזה מזל שמש, איזה משהו, אני יודע, איזה משהו, האסטרולוגים הגדולים כבר יגידו לכם. ויש כאלה שלא. אז אם חשבנו ככה עד עכשיו, אנחנו צריכים גם כן להתחדש. ולהבין
שהטוב והרע והברכה והכללה ניתנו לפנינו כדי שנבחר. אנחנו צריכים לתייג את המציאות שלנו תחת התיוג אופטימית או פסימית. זאת אומרת, יש לנו פה פעולה אקטיבית של בחירה שהבורא שם בידיים שלנו איך לראות את המציאות. שניים יכולים לראות את אותה מציאות, אחד יגיד אוי ביי הכל הולך לאיבוד, והשני יגיד ברוך שפטרנו, התחלה חדשה, אפשר לעשות פה משהו אחר. אז יש לנו ממש בחירה מאוד מאוד חזקה באיזה הלך רוח אנחנו מפרשנים את המציאות, באיזה הלך רוח אנחנו מתייחסים למציאות, אופטימיות או פסימיות. שמעתי סיפור מרתק על הרבי מלובביץ'. רבי מלובביץ', זכר צדיק לברכה, הוא עבר שני אירועי לב מאוד חמורים. אני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור, הוא היה באמצע הבית מדרש שזה קרה, ואף אחד לא ראה שהוא עובר את זה, הרופאים אחרי זה הזדעזעו, אמרו מה, הוא לא השתגע מכאבים, הוא לא צעק, הוא לא צרח, כלום, נישט. וכשבאו לטפל בו הרופאים והמצב פחות או יותר התאזן והיה צריך להחליט איזה טיפול לעשות, הביאו כמובן את המומחה, את הפרופסור הכי גדול לענייני לב שם בניו יורק, והפרופסור אומר לרבי, הרבי ככה מסתובב ויושב, הוא אומר לו 80% לא יוצאים ממה שאתה עברת. והרבי מתעלם, שותק, לא עונה. הוא אומר לו, כבוד הרב לא שמע מה שאני אמרתי, 80%. הרב לא עונה. והפרופסור בשלו אומר לו, הרב, זה מה שאני אמרתי, הרב לא שמע? הסתובב אליו הרבי מלובביץ' ואמר לו דבר מדהים. הוא אמר לו, אני שמעתי שאתה אמרת ש20% מחלימים. זה מה שאני שמעתי. וככה אני בוחר לראות את המציאות שלי. אז אנחנו עומדים לפני ראש השנה, אנחנו עומדים לפני מעמד מאוד מאוד גדול, וצריכים להבין שאנחנו לא יהודים פסיביים. אנחנו לא אנשים פסיביים. יש לנו החלטה איך לראות את המציאות. מה יש לנו במציאות? זה בורא עולם הוא מביא לנו. מה בידינו? הבחירה, ההחלטה, איך לקבל את פני הדברים. למדנו את פרשת כי תצא. פרשת כי תצא, דיברנו על זה שמדובר על איזה יציאה? יציאת הנשמה מהעולמות העליונים אל העולם הזה, אל מקום המלחמה, אל המקום שבו היא צריכה לנהל דו-קרב עם היצר הרע במשך כל הימים שהיא פה. אמרו לנו המקובלים, כי תבוא זה העת ביאתה של הנשמה חזרה אל העולם הבא. אבל אנחנו יודעים שהעולם הבא זה לא רק העולם הבא כמו שאנחנו למדנו שעולם הבא זה לשם הולכים, אחרי שאנחנו נפטרים בגיל 120 מהעולם הזה, לשם אנחנו הולכים. העולם הבא זה מתייחס לספירת הבינה, זה העולם שבא כל הזמן כנגדנו. והנה מגיע עולם חדש לגמרי. העולם הבא שלנו, לא סתם היא באה פרשת כי תבוא הזאת, ולא סתם מדובר על הנשמה שמגיעה אל העולם, חוזרת אל העולם הבא, אלא היא מגיעה אל העולם שבא עכשיו. מה מגיע עכשיו? ראש השנה זה התחדשות של כל המציאות. זה אור חדש ממש, שלא היה בעולם. תשפ"א חיפשו אותה בארכיונים, לא הייתה שנה כזאת. מבחינת האורות, יש התחדשות טוטלית. אנחנו חוזרים על זה תמיד, יש רגע אחד שבו הסרט נגמר של השנה הקודמת, ומתחיל סרט חדש לגמרי. אנחנו לא רואים את זה בחושים שלנו, אבל זה ממש ככה. וזה קורה בראש השנה. ויש הזדמנות ממש להיות אדם חדש, להיות בעולם חדש. זה עולם חדש. זה רק האדם עם הקיבעונות שלו, הוא חושב שזה אותו אחד. אבל זה לא הוא, כל המציאות מתחדשת.
כ"ה באלול זה יום בריאת העולם, זה היום ראשון של 6 ימים בראשית, ו6 ימים אחרי זה, באלף בתשרי, זה יום בריאת האדם. וכל העולם נברא בשביל האדם, אז האדם מתחדש, אז אנחנו הולכים לקראת עולם הבא, זה כי תבוא, אנחנו באים, כי תבוא אל הארץ, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה, אנחנו באים עכשיו לרשת נחלה חדשה, ועוד נדבר על זה. אז איך אנחנו באים? אנחנו אופטימיים? או אנחנו פסימיים? אם נסתמך באופן ריאלי על המצב של השנה הקודמת, האמת היא שחבל על הזמן. אולי באמת צריך לנסוע לאומן. אבל אם ניקח מהפרשה הזאת משהו כבר על קצה קצהו, זה העניין שאופטימיות זאת קודם כל בחירה, זאת החלטה. ראש השנה זה יום של מחשבה. ראש השנה, הכל נמצא במחשבה, זה כמו חדר העריכה של הסרט. האדם הוא קודם כל מברר את הדברים במחשבה שלו. מהמחשבה זה יורד לדיבור ומעשה. הרבה מאיתנו באופן טבעי, עוד לפני שהבנו איזה מחשבה יש כבר דיבור ומעשה. זה לא אמור להיות ככה, זה אמור להיות קצת יותר מודע ויותר מתבונן. מה יש לנו בראש? כי הראש קובע את הכל, בגלל זה היהדות מתחילתה, במה היא מתעסקת. המצווה הראשונה שקיבלנו בעוד היותנו במצרים, היא מצוות קידוש החודש, שרואים את הלבנה בהתחדשותה. ראש, לתפוס את הראש של החודש מתחילתו. למה? כי כשאתה תופס דבר מתחילתו, אם אני עדיין בחדר העריכה, אני עוד יכול לחתוך את הסרט איך שאני רוצה. אני עוד יכול לעשות שם, להכניס שם כל מיני אפקטים וכל מיני צבעים שאני רוצה שיהיו בסופו של דבר בסרט. אחרי שהסרט יצא לאקרנים, הרבה יותר קשה לעשות שינויים אם בכלל. אותו דבר, הסרט של השנה שלנו, תשפ"א, שעומדת בפתח, הוא עוד לא נקבע. מי יקבע אותו? אנחנו. איפה ביומיים האלה, שזה נקרא יום האריכתא, יום ארוך של ראש השנה? זמן של מחשבה. עכשיו, אם אנחנו לא נעשה הכנה לעניין הזה, אם אנחנו לא נברור בעצמנו איך זה להיות בחדר העריכה הזה, מה זה להיות בראש של השנה, אם אנחנו לא נברר את זה, אם אנחנו לא נתכנן מה אנחנו נעשה, עם מי אנחנו נהיה, על מה אנחנו, היו רבז, היו חסידים שעשו תענית דיבור בראש השנה, כדי שלא יהיה דיבורי סרק בראש השנה, כדי שיהיה שקט. לא להתחיל ישר על ההתחלה, מתחיל הסרט, ישר מתחיל מקשקשת, אותם השטויות, ולדבר את אותו הלשון הרע חס ושלום. כל דקה בראש השנה משפיעה על זמן במהלך השנה. אז במה אני רוצה להיות עסוק? בשביל זה אנחנו צריכים להתחיל ולעשות את ההכנות. אז הנה, אנחנו מברכים אחד את השני, זה הסיבה גם שפרשת הכללות, פרשת התוכחה, נמצאת עכשיו לפני ראש השנה, כמו שפרשת בחוקותיי, ששם גם יש ברכות וכללות, נמצאת לפני חג מתן תורה, חג השבועות, שזה עניין של גם כן, של התחדשות של נתינת התורה. אז גם פה ניתנת לנו הפרשה הזאת, ואנחנו מברכים אחד את השני, מה? תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז הופ, אנחנו צריכים לעצור, כן? צריכים לעצור. מה זאת אומרת? תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. מה, היו רק כללות השנה? אז שוב, אנחנו צריכים, אתם יודעים, הפחות אופטימי, הוא אומר מה, היו כאלה כללות, איזה עסק בי שהייתה השנה הזאת, ורק שזה ייגמר כבר, ואנחנו רוצים לעשות הכנה אחרת, אנחנו רוצים לשאול, מה, השנה הזאת היו גם המון ברכות. בואו נסתכל על הברכות. מה אם להודות
על כל מה שהיה השנה, להודות שאנחנו פה בכלל עדיין, שאנחנו לא, שאף אחד לא הפציץ אותנו עוד והעיף אותנו, שלא, אני לא יודע, שאנחנו קמנו בבוקר היום, שיש לנו עיניים, שיניים, אוזניים, לא במצב קונדישן משובח, אבל יש לנו, יש הרבה על מה להודות. אז קודם כל, הכנה לראש השנה, זה לעצור, להתבונן מה היה, כן, נכון, תכלה שנה וקללותיה, אנחנו רוצים תמיד לברר ולנפות ולהוציא את השיגים ולהוציא את הדברים הלא טובים מהחיים שלנו, אבל להודות כן על מה שקיבלנו ועל הטובות הגדולות שהיו לנו במשך השנה הזאת, וזה מה שאומרת מצוות ביקורים פה, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת בטנא והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם וכולי. הפרשה פותחת במצוות ביקורים. מה זה ביקורים? אני לוקח את כל מה שגידלתי במשך השנה, ואני מביא לאן? לבית המקדש, אל בורא עולם, לומר לו תודה. וכתוב פה במצוות ביקורים, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. בעיניי זאת דרך נפלאה להגיע לראש השנה. ושמחת בכל הטוב אשר... אם אני אגיע לפני המלך, כי ראש השנה זה המלאכה של המלך, כן? זה מעמד, מדהים. אם אני אגיע לשם, כשאני עשיתי הכנה ואני מניתי את הטובות שהוא נתן לי, ואני מודה על הטובות שיש לי, ואני בשמחה, כן? ושמחת בכל הטוב אשר השם נותן לך, מה אתם חושבים יהיה התחושה מהצד השני? הרי זאת מערכת יחסים, אנחנו זכינו למערכת יחסים עם בורא עולם. מה תהיה התחושה? אני קראתי עכשיו שהרב קרליבך, את כל השעה האחרונה של השנה, הם היו מבלים בריקודים, בפרידה של שמחה מהשנה הקודמת. אז אם אני מגיע ככה לראש השנה ואני אומר, תכלה שנה וקללותיה, ומה היה לנו, ואיזה צרות וצורס, ובטח יהיה ככה עוד פעם, מה אני עושה? אני מזמין, איך אמר איוב? איוב אמר, אשר יגורתי יבוא לי. מה שאני פחדתי ממנו בא לי. אם אני פוחד ממשהו, אם אני חושש ממשהו, אני מייצר את המציאות הזאת. כי הרי אור אין סוף פשוט ממלא כל המציאות. מגיע אור חדש בראש השנה. אז מה חסר שם? כלי. אז איזה כלי אני מכין? אז דבר ראשון זה כלי של הודיה וכלי של שמחה על מה שכן יש לנו. כי בשמחה זה אותיות מחשבה. שאם אני אברר עכשיו את המחשבה שלי באמת בין כללות לברכות, בין הטוב והרע שיש לי בחיים, ואני אצליח לייצר מאזן כמו רואה חשבון טוב, ואני אצליח לייצר מאזן חשבון טוב, התולדה של זה היא שמחה. כי זה הכל מתברר במחשבה. העניין הוא כל הכללות שרשומות בפרשה הזאת, זה כללות איומות שבבית הכנסת בדרך כלל הבעל קורא, הוא זה שקורא אותם, והוא קורא אותם בשקט. ככה נוהגים אצל חסידים, אני לא זוכר מה שנהוג בכל מקום, אבל לא ששים לעלות לתורה בדיוק שיש את הכללות, כן? זה לא בדיוק עכשיו, זה אנחנו נראה הבאנו פה את הזוהר, נראה מה הזוהר אומר על הכללות האלה. אבל בסוף רשימת הכללות הנוראיות האלה, כתוב, ובאו עליך כל הכללות האלה, ורדפוך וישיגוך עד ישמדך, כי לא שמעת בקול השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך, והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אם אין לך כלי כזה של הודיה ושמחה, העסק שבור. אתה מזמן דברים לא טובים לחיים שלך.
יש לנו עבודה חשובה, עבודת הכנה עכשיו בשלושה שבועות האלה, להיות אופטימיים. להיות בשמחה, מתוך מחשבה מיהו הבורא. כולנו מלומדים, כולנו משכילים, ובכל זאת צריכים לחזור על הראשונות. הבורא אין בו רע, אין רע יורד מלמעלה. הבורא הוא טוב ומיטיב. אור אין סוף, מחשבת הבורא היא להיטיב לנבראיו, בשביל זה כל הטררם הגדול הזה. כדי להיטיב לנבראיו. להזכיר לעצמנו את זה. להזכיר לעצמנו את זה שהוא ברא הסתר בעולם. הוא מסתיר את הטוב. למה הוא מסתיר את הטוב? כדי שאנחנו נתאמץ בעצמנו לגלות את הפרי שנמצא מאחורי הקליפה. כדי שיהיה לנו תחושה של הישג, שיהיה לנו את המילוי האמיתי, כי לא שווה $10,000 שאתה נתת לי, $10,000 שאני הרווחתי ביגיעת כפיי. כי יש עניין ביגיעה הזאת. זה קניין אמיתי. אז הוא שלח אותנו הנה לקנות את הטוב, אבל הוא טוב ומיטיב, הוא מלווה אותנו כמו אבא רחמן כבר כל כך הרבה שנים. ומציל אותנו, מביא אותנו כל פעם עד קצה הצוק ומציל אותנו. זה ברור במחשבה. זה מוליד שמחה. וזה כן מוליד אופטימיות. שהוא יהיה איתנו גם בשנה הבאה. כי לא יעזבנו. אז כאמור, המצווה הגדולה הזאת, מצוות הביקורים, שאיתה הפרשה פותחת, כן, והיה כי תבוא אל הארץ, זאת מצווה שקשורה בארץ ישראל, להביא משבעת המינים של ארץ ישראל, זה היה באמת טררם גדול, כן, הרמב"ם כותב על זה תיאור מופלא, איך ממש קודם כל כתוב, אדם היה מחובר לאדמה, תכלס, אנחנו היום מחוברים לבטון ולאייפונים שלנו, אבל האדם היה מחובר, החיים היו מחוברים לטבע ולאדמה, מהרגע שנכנסו לארץ בני ישראל, היו צריכים להביא ביקורים לבית המקדש. איך זה היה הולך? אדם היה חורש, עובד, נוטע, מגדל, משקה, עושה את כל הפעולות האלה, ואז מה? היה רואה תאנה ראשונה שביקרה על העץ. ראשון ביקורים, אגב, זה אותו השורש. הבשילה התאנה הראשונה על העץ. מה הדבר הראשון שהוא עושה? חוטף את התאנה ואוכל אותה, נכון? לא. הוא קושר עליה חוט אדום, גמי, כן? קושר עליה את החוט אדום הזה ואומר, זה ביקורים, זה הבכורה, ואת הבכורה הזאת, מה אני עושה איתה? אני לוקח אותה לבית המקדש. והיו אוספים את כל הפירות האלה של הביקורים, ושמים אותם בסלים, והיו מקשטים את הסלים עם יונים ועם עלים ועם פרחים, והיו נאספים מכל העיירות במקום אחד, היו ישנים ברחוב, ולמחרת היו יוצאים הולך לפניהם השור עם קרניים צבועות בזהב, והחליל מנגן לפניהם, והיו ככה במחולות, ומגיעים עד לפתח ירושלים, ושולחים שליח לפניהם, ואנשי העיר יוצאים לקראתם, ואם היו באים מעטים, היו יוצאים מעטים לקראתם, ורבים היו יוצאים רבים לקראתם, והיה טררם גדול, והאדם היה מגיע עד למעמד הגדול שהוא עומד מול הכהן עם הטנא הזה, עם הסל הזה, ומניף את הביקורים, ואומר את הוידוי שבא עם הביקורים האלה, מספר את כל הסיפור בערך של עם ישראל על רגל אחת. פלא פלאים, כל כך רחוק מאיתנו, שמה שייך עכשיו מצוות ביקורים? מה, אנחנו פה בשיעור היסטוריה? אנחנו פה עכשיו בתולדות עם ישראל, בעת העתיקה? או כל מיני דברים שלומדים במשרד החיכוך? לא. אנחנו באנו ללמוד תורה, והתורה היא תורת חיים. אור אין סוף, שם גם הייתה תורה. כבר הייתה תורה 2000 שנה. תתקעת דורות לפני שנברא העולם, 2000 שנה לפני שנברא העולם, כבר הייתה קיימת תורה. התורה היא נצחית, זאת הערה אינסופית, כן, היא התלבשה, היא ירדה דרך הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, והיא התגשמה לאותיות האלה, והיה כי תבוא. היא התגשמה לסיפורים האלה שאנחנו, אנשים שעשויים מחומר, יכולים להבין את הסיפורים האלה. אבל התורה היא נצחית, ולכן באו הגדולים ואמרו,
אין דבר כזה מצווה שהיא פג תוקף יש עליה, שהיא איבדה את השייכות שלה. אולי עוד מעט יהיה בית מקדש, נחזור להביא ביקורים. לא. מצוות ביקורים היא קשורה גם כאן ועכשיו. מה עלינו לעשות? קודם כל, אחרי שנתנו תיאור כזה יפה מהרמב"ם, שמצוות הביקורים עלינו להתפעם כל כך יפה לאיזה עם אנחנו שייכים, שיש לו כזאת מסורת נפלאה. ושחג הביקורים זה לא רק איזה חג חקלאי גריידה, נטו, כמו שעשו ממנו בכמה עשרות שנים האחרונות, אם בכלל עושים ממנו משהו. מה העניין של מצוות ביקורים? אז בואו ניכנס לזה, עלינו לקלף את החיצוניות ולהיכנס לפנימיות של זה. באה הפרשה, כי תבוא, מתי? שוב, אנחנו עומדים ערב ראש השנה, אנחנו עומדים לפני ההתחדשות, לפני שנה חדשה, והיה כי תבוא אל הארץ, והתורה נותנת לנו פה מצוות ביקורים. איך אני מקיים מצוות ביקורים? אז פשוט שאני צריך לשאול את עצמי, עבדתי, חרשתי, למדתי, רצתי לשיעורים במודעות, קיימתי מצוות ואהבת לרעך כמוך, שם נפלתי, שם... איזה ביקורים אני מביא? יש לי עכשיו תנא, סל, של שנת תש"פ, איזה פירות, איזה ביקורים אני מביא איתי למעמד הזה שאני הולך להיות בו בראש השנה? מה הבאתי איתי? אמרו, וזה דבר עמוק, תנא, אומר האריזל, זה ראשי תיבות, תגים, נקודות, אותיות. יש לנו בלשון הקודש לא רק אותיות, האותיות זה הכלים. יש לנו גם נקודות, ניקוד, וחוץ מהניקוד יש לנו גם טעמים, הניגונים, שאיתם אנחנו קוראים את התורה. האריזל מסביר שהאותיות הם כמו כלים דוממים. אנחנו גם רואים את זה. אתה לא יכול להביע, אני אגיד לך א', תביע א' בלי ניקוד. אתה לא יכול להביע א', אתה יכול להגיד או שזה עם קמץ, או שזה עם חוילם, או זה. הנקודות מתחילות להזיז את האותיות, להכניס בהן חיות, והטעמים נותנים להם את החיות האמיתית שלהם. למה זה חשוב להבין שזה התנא? כי אנחנו רואים איזה תנא אני מביא, איזה סל, איזה פירות אני מביא לבורא עולם, שייתן לי שנה חדשה, באמת שתיגזר שנה חדשה. אז גם בזה, בהתבוננות הפנימית הזאת, אני יכול להיות פסימי ולהגיד, איך פספסתי, ותראו את הפירות בסל שלי, לא משהו. ומה אני עושה? הטעמים והנקודות שלי, הניגונים שלי, הם ניגונים של נייבך. הם ניגונים של אחד שהפירות שלו באמת רק ממשמע אוזניהם של הפירות, הם כבר, גם אם היה איזה מעשה טוב שם, זה גם כן נובל. אז בואו נכניס טעמים ונקודות לכלים האלה שאנחנו מביאים עכשיו, נכניס טעמים ונקודות של, וואלה, אשתי אומרת לי הרבה פעמים, היא אומרת לי, אני אומר לה, תראי, ביחס לדור, היא אומרת לי, לא מעניין אותי ביחס לדור, זה או שאתה צדיק או שאתה לא צדיק. אני אומר לה, לא, אבל צריך תמיד להסתכל ביחס לדור, זה גם נורא עוזר לדון את עצמך לכף זכות. ביחס לתקופה, ולזה שבוטלו המניינים, ולזה שהיה לנו כל מיני אתגרים ובעיות פרנסה, וואו, הצלחתי לקיים קצת יותר ואהבת לרעך כמוך השנה. כל אחד יעשה את ההתבוננות שלו. אז איזה טעמים ונקודות אני משפיע על הכלים האלה שעשיתי השנה, ועם זה אני מקיים מצוות ביקורים, והיה כי תבוא אל הארץ. מה זה ארץ? למה היא נקראת ארץ? כי היא רצתה לעשות רצון קונה. ארץ מלשון רצון. ראש השנה אמרנו, א' בתשרי זה יום בריאת האדם. מהות האדם זה הרצון. אז מה נברא בראש השנה? הרצון, רצון חדש. אז תסתכל על הפירות שעשית, במה התנא שלך מלא, ותגיד, מה אני רוצה לשנה הבאה?
איזה רצון חדש אני רוצה, זה היום הולדת של הרצון. בואו נתחדש, בואו נעשה לעצמנו יום הולדת. אתם מבינים, הבירור במחשבה הזה, אפשר להגיע ממש בשמחה לראש השנה. אני אומר את זה ככה, אולי גם את זה צריך להסביר, כי יש חוגים ביהדות, שבשבילהם ראש השנה, מה שזה כן, זה יום הדין, מעמיד את כל יצוריו למשפט, כולם עוברים לפניו, כסה לפני, צאן לפני הרועה. ומי יחיה ומי ימות, ויש חוגים בעם הזה שחושבים שצריכים להגיע לראש השנה בחמירות סבר, ברצינות ובעצבות, כן, עם בגדים חדשים, אבל בפנים, וואו, איזה פחד. לא, זה גילו ברעדה, זה ביחד, זה גם היראה וגם השמחה, ביחד. שמחה לקראת התחדשות הרצון. אז איזה רצון אנחנו מביאים? בואו נברר את זה. אנחנו מדברים על ביקורים, כן, שזה גם מלשון בחורה. וכתוב היה בפרשה הקודמת, הייתה שם מצווה, אם יהיה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה, כתוב לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה. מה זה אומר? מה זה לבקר, לשון ביקורים? להעדיף. אסור לו להעדיף את בן האהובה על פני בן השנואה שהוא היה הבכור שם לפני זה. אלא הוא צריך לתת לבכור פי 2 למרות שאת אמא שלו הוא לא כל כך אוהב. לענייננו לבקר זה עניין של להעדיף. אז מה זה ביקורים? ביקורים זה להביא את החלק העדיף. ובמסגרת ההתבוננות שלנו, האם בשנה הזאת אני הבאתי את החלק העדיף, המועדף שלי? מה זאת אומרת? זה עניין עתיק יומין כמו ימות עולם. שני הקינדרלך, שני הילדים הראשונים שהיו בעולם, מי היו? קין והבל, נכון? מה הם שיחקו? קורבנות. מה היה כבר לשחק? לא היו משחקים. שיחקו קורבנות, בואו נביא קורבנות להשם. כתוב, ויהי מקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה, מנחה להשם. קין מביא מפרי האדמה. והבל הביא גם הוא מבכורות צונו ומחלביהן. וישע השם אל הבל ואל מנחתו. מה זה האפליה הזאת? אז כמובן שלא יושב שם למעלה מישהו שמפלה. אלא האור מתפשט איפה שעושים לו כלי. איזה כלי קין הביא ואיזה כלי הבל הביא. קין הביא, כתוב בראשית רבה, קין הביא מהפסולת. הוא ראה כמה בטטות כאלה, לא משהו, וכמה סלק וזה מהשדה, מפרי האדמה. הוא אמר, איזה יופי, זה נראה לי קורבן מספיק בשביל העבודה הרוחנית הזאת. כאילו, לא צריך להגזים עכשיו. הבל היה כולו בהתפעמות מהבריאה החדשה שיש. תחשבו, הם היו שני הילדים היחידים בעולם. הוא היה בהתפעמות כנראה מהבריאה הזאת שיש סביבו. מה הוא הביא? מבכורות צונו ומחלביהן. אמר, להקריב קורבן למי שברא את כל זה, אני אביא את הכי טוב שיש. את החלק המועדף. קין והבל זה שתי תנועות בנפש שלנו. זה קיים אצלנו בפנים. שוב, בשביל הבחירה. איך אתה רוצה להתקרב לבורא עולם בשנה הבאה? איזה רצון אתה רוצה? איזה סל, איזה תנה אתה רוצה? מה אתה רוצה לתת לבורא עולם? כי הוא רוצה לתת לך הכל. מה אתה רוצה לתת לו? איזה כלי אתה מביא איתך? כלי כזה של... בסדר, צריך ללכת לשחרית עוד פעם. טוב, צריך לעזור לאמא. בסדר, כבד את אביך ואת אמך. וי. זה התנועה של קין אצלנו בפנים. ועכשיו בואו נתפנה לעניין האמיתי. אני
ועצמי ומה שכיף לי לעשות עם החיים שלי. חלק של הבל אומר, בוא נראה איך אפשר לעשות את זה יותר טוב. איך אפשר להשתפר? איך אפשר לתת קצת יותר מעצמי? אתמול נתתי 80%, היום אני אתן 85%. אנחנו צריכים לברור את העניין הזה. את החלק, להתחיל ללמד את עצמנו, לתת את החלק המועדף. זה החלק המועדף לתת אותו לקדוש ברוך הוא, כי הוא ציווה אותנו לעשות עבודה מסוימת, הוא צריך אותנו שאנחנו נעשה את העבודה המסוימת הזאת פה בארץ, וזה בין אדם למקום, וזה בין אדם לחברו. מה אני נותן לחבר שלי? מה אני נותן לסביבה שלי? אני נותן את פרי האדמה הזה, ממה שמצאתי בשדה, או שאני נותן מבחורות צוני. כתוב, ואהבת לרעך כמוך, ספר מתן תורה, בעל הסולם, קודש קודשים, כותב לנו, ואהבת לרעך כמוך, תלמד מעבד עברי. עבד עברי, אם יש לך קר אחד, קרית אחת, לאדון, אם יש לו קרית אחת, ויש לו עבד, הוא צריך לתת את הקרית לעבד שלו. ואם הוא לא נותן את הקרית לעבד שלו, הוא לא מקיים כי טוב לו עמך, שזה נאמר על עבד עברי, אז אם הוא לא נותן, הוא לא מקיים את המצווה הזאת מהתורה, ואם הוא מחביא את הקרית הזאת, זאת אומרת, הוא לא נותן לא לעצמו, הוא אומר לא לי ולא לעבד, זאת מידת סדום. בעל הסולם אומר אותו הדבר אם ואהבת לרעך כמוך. יש לך חלק עדיף? תיתן, תהיה צינור, תשפיע. אל תיתן את כל מה שיש לך, כי אתה צריך קצת כדי קיום, אבל תאמן את עצמך בנתינה. זה הכלי המסוגל לקבל אור חדש. אנחנו צריכים להתגבר על הרצון לקבל שלנו, על הרצון לקבל לעצמו, על הטבע האגואיסטי שלנו. על הטבע הזה שרואה את התאנה שבקרה על העץ, את הפרי החדש שהבשיל, או את הכסף הזה שנכנס לי לבנק עכשיו, כי אני עבדתי כל כך קשה, ואומר לעצמו, וואו, אני עשיתי שלי, כן, צריך מעשרות, אז זה קצת מעשרות, ונסתדר עם זה. יש כאלה שאומרים, מה בכלל, למה אני צריך לעשר את הכסף הזה? אני הרווחתי את הכסף הזה, כסף שלי. למה אני צריך לתת מעצמי? בסדר, עברנו את השלב הזה. אנחנו צריכים להמשיך את החינוך, וללמד את עצמנו, איך מתגברים על הגאווה הזאת, איך מתגברים על התאווה הזאת, לבלוע כל מה שיש לי, ועושים ממנה ביקורים לזולת, נותנים ביקורים לקדוש ברוך הוא, משמחים את הסביבה, משמחים את הברואים שלו. הדרך הטובה לה לעשות את זה, היא שוב לברר את זה במחשבה, כי כל שפע שיש לי, אם אני חושב שאני השגתי אותו בכוחות עצמי, אני עדיין בטעות של אגו. אבל אם אני אחבר אותו לשורש הרוחני שלו, שככה אברהם אבינו אגב החזיר את כל העולם בתשובה, הוא היה נותן להם קודם כל סעודה נהדרת, ואז הוא היה שואל אותם שאלות, תגידו, איך צמחה העגבנייה הזאת? מי שם מינרלים באדמה? מאיפה הגשם הגיע? היה שואל אותם שאלות מנחות, הוא היה הקואוצ'ר הראשון בהיסטוריה. עד שהם היו מגיעים לזה שהם אמרו, וואו, נפלאות הבורא, יש פה יד מכוונת, איזה יופי. ככה אנחנו צריכים להתכוונן לשורש. ולכן אנחנו אומרים במצוות ביקורים, ואתה, אנחנו אומרים לבורא עולם, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי, השם. אתה נתת לי, זה אתה הנותן. אז אם אתה הנותן ועושה לך נחת רוח שגם אני אתן, אז מי אני שאני אעמוד באמצע? וירצה לבלוע את כל המציאות. אני צריך להיות כמוך. אני צריך לתת. אם אנחנו נשנה את התדר שלנו, אנחנו נוכל להגיד גם מה שכתוב פה בהמשך הפרשה, מצוות מעשר, מעשר שני, ואז הפרשה אומרת,
מצווה את היהודי להגיד דבר פלא שלא מופיע בשום מקום אחר בתורה. ואמרת לפני השם אלוקיך, ביארתי הקודש מן הבית. מבאר את המעשרות מהבית. וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותיך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. מין סיכום דרך כזאת. שמעתי בקול השם אלוקיי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. ואז אומר היהודי לקדוש ברוך הוא, אני עשיתי את החלק שלי, עכשיו השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. עכשיו, אחרי שהתבוננתי וראיתי שאני מאוד מאוד השתדלתי, אין צדיק בארץ שלא יחטא, אף אחד לא מושלם, אבל אני מאוד מאוד השתדלתי השנה להיות קצת יותר טוב, ללכת קצת יותר לפי החוקים שלך, בורא עולם. אני עשיתי את החלק שלי כמיטב יכולתי, אני רק בשר ודם. אני יודע ששם זייפתי, ששם גרעתי מהמציאות, אבל השתדלתי. כזה דיבור. עכשיו אתה תעשה את החלק שלך, הבטחת. הנה הכלי שלי, תמלא אותו בשפע. השקיפה ממעון קודשך, מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל, את כלל ישראל. זה עוד הכנה חשובה לראש השנה. לא לבוא כבן אדם פרטי. האישה השונמית, שואל אותה אלישע הנביא בראש השנה, מה תרצי מהמלך? ואומרת לו, אני לא צריכה כלום, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני חלק מעם ישראל, אני אישית לא צריכה כלום. ואתם יודעים מה? בערב ראש השנה הזה זה יתחדד עוד יותר. כי תכלס, אז יהיה לי עוד קצת כסף. אז אני אמצא את מה שחיפשתי. אז אני אמצא עוד איזה... אבל אם זה לא יקרה לכל עם ישראל, מה זה שווה? מה זה שווה? אנחנו רואים, לחיות בתוך המציאות הזאת, שכל כך הרבה מהאחים שלנו מבולבלים וסובלים, לא שווה. אז בואו נבוא, כמו האישה השונמית, בתוך עמי אנוכי יושבת, ונבקש בשביל כל עמך ישראל, ברך את המציאות. עומדת בפנינו בחירה גדולה, זה זמן של בחירה. שאנחנו צריכים לבחור איך אנחנו מגיעים לראש השנה, באיזה מחשבה אנחנו מגיעים ליומיים האלה של המחשבה, כמה אופטימיות, איזה טעמים ונקודות אנחנו שמים על הפירות שהבאנו איתנו משנה שעברה, איזה כלי אנחנו רוצים בשנה חדשה, כמה אופטימיים אנחנו יכולים להיות כדי להגיד כן, אנחנו יכולים להביא כלי חדש. אנחנו מסוגלים להשתנות. זה הבחירה של העתיד שלנו עכשיו. פרשה מביאה צח כללות, כללות קשות מאוד, ורבי שמעון מראה לנו בזוהר, זה זוהר חדש, פרשת כי תבוא, מראה לנו שיש לנו באמת בחירה איך אנחנו מסתכלים על המציאות. שגם הכללות שיש לנו בחיים, ואפילו הכללות הנוראות שכתובות פה בפרשה, זה תלוי איך אנחנו מסתכלים. היה לי איזה דיון עם מישהו ברשת, יש נבואות מאוד קשות על אחרית הימים, על הדור שלנו, מלחמת גוג ומגוג, ויש כתובים כל מיני דברים, מלך פרסי שעתיד לשלוט פה בארץ ישראל במשך 12 חודש, לא עלינו. ואז מישהו אמר שם דבר נפלא. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לא חייב לקיים את כל מה שכתוב. אז כתוב. אבל כתוב כדי שאנחנו נתעורר. ובורא עולם הוא תמיד יכול להטות את זה לפה ולפה.
אז אם הוא יכול לעטות את זה, גם אנחנו יכולים לעטות את זה. אנחנו יכולים לבחור מה יהיה העתיד. ויכולים לבחור האם הכללות האלה הן באמת כללות, או שהן ברכות. הנה אומר רבי שמעון. רבי שמעון בר יוחאי הלך לו וברח למדבר לוד, ונחבא במערה אחת. אתם יודעים שהוא התחבא במערה במשך 12 שנה, 13 שנה. הוא ורבי אלעזר בנו, וקרא להם נס, ויצא להם חרוב אחד ומעיין מים אחד. אכלו מאותו החרוב ושתו מאותם המים, ואליהו הנביא, זיכרונו לברכה, היה בא אליהם בית פעמים בכל יום, ולימד אותם, ואיש לא ידע מהם. יום אחד היו שואלים החברים בבית המדרש, הם הגיעו בבית המדרש כנראה לזמן הזה, פרשת כי תבוא, ואמרו שמה, היו שואלים, נאמרו כללות שבתורת כהנים, בפרשת בחוקותיי, הם כנגד בית ראשון. כללות שבמשנה תורה, הם כנגד בית שני. והגלות האחרונה. והנה בכללות שבתורת כהנים, שמדברת על הגלות, איזה גלות? גלות בבל, שזה 70 שנה סך הכל היה. יש בהן הבטחות, ואהבת הקדוש ברוך הוא לישראל, כתובות שם בתוך הכללות, כתובות שם גם נחמות. שכתוב שם, וזכרתי את בריתי יעקב, את בריתי יצחק וכו', והארץ אזכור. ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים. זה הכל כתוב שם בכללות שמופיעות בחוקותיי. ואילו הכללות שבמשנה תורה, פה בחומש דברים, אין בהן הבטחות כלל, נישט. רק צח כללות, 98 כללות. ואין בהן נחמה כלל, כמו שכתוב בכללות הראשונות, ולא היו יודעים החברים האלה, החכמים שהיו יושבים, לא ידעו איך ליישב את העניין הזה. קם רבי יהודה אליי ואמר, אוי על חסרונו, אני קצת קורא לכם כדי שתכירו את מתיקות לשון הזוהר, זה משהו באמת, עונג לנשמה. קם רבי יהודה, בר אליי, ואמר, אוי על חסרונו של בר יוחאי, שחסר לנו במערה שלו, אנחנו לא יודעים איפה הוא, אין מי יודע ממנו, ואם היו יודעים, אין לנו רשות לגלותו. ורבי יוסי, בן רבי יהודה, קם יום אחד בבוקר, ראה כל אלו העופות שהיו מעופפים, ויונה אחת הלכה אחריהם, קם על רגליו ואמר, יונה יונה הנאמנת מימי המבול, הצורה של העם הקדוש, כי ישראל נקראים יונה, לך יפה, לך נאה, לכי ועשי שליחות אחת לבן יוחאי. בקיצר, יונת הדור הראשונה, הוא למד מנוח, כן? הוא שולח יונה לרבי שמעון עם השאלה הזאת, מה נגיד לדור האחרון? תראו את החכמים מלפני 2000 שנה. הם חושבים, כתוב פה, מה נגיד לדור האחרון? כשהם יבואו, מה יהיה איתם? הם יסתכלו בכללות האלה שמדברים על הגלות הזאת שלהם, ויראו רק כללות בלי נחמה. מה נגיד להם? אף היונה מצא את רבי שמעון, אני מקצר מפאת הזמן, תלכו לזוהר. בא אליהו הנביא, רבי שמעון בכה על כל העניין הזה, כשהוא קרא מה החברים אומרים. בא אליהו הנביא, אמר, קום רבי שמעון, התעורר משנתך, אשרי חלקך שהקדוש ברוך הוא רוצה בכבודך. כל ההבטחות והנחמות של ישראל כתובים באלו הכללות. בתוך הכללות כתובים הברכות. הנה, צא וראה. כן? שמעתי מישהו אומר, איזה רב אמר, אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא לא יודע לעשות, זה לקלל. הוא פשוט לא מסוגל לקלל אותנו. גם בתוך הכללות שלו זה ברכות. צא וראה, מלך שאהב את בנו, אף על פי שקיללו ויקעו, אהבת מאב אליו. כשמראה כעס חזק, אז רחמים שלו עליו. כך הקדוש ברוך הוא אף על פי שקילל, דבריו הם באהבה. בגלוי הן נראות ככללות, והן טובות גדולות משום שאלו הכללות היו באהבה. והקשה מכל אלו הכללות שכתובות פה, הוא זה שכתוב גם כל חולי
וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזה, יעלם השם עליך עד ישמדך. זאת אומרת, גם כל מה שכתוב, כל הדברים הנוראים שכתובים פה, חוץ מזה הוא יעלם על שוננו בעזרת השם, את כל הדברים האלה עד ישמדך. אומר הזוהר, כאן ההבטחות של האב על בנו הן באהבה רבה. יעלה לא כתוב, אלא יעלם כתוב. כאילו יעלה אותם. אז לא כתוב יעלה את הכללות, את החולי הזה, אלא כתוב יעלם, כאילו יעלה אותם, אבל זה תכלס המילה היא יעלם, שפירושו שיכבוש אותם ויכסה אותם בנקב במקומם, שלא יצאו לחוס ויהיו כבושים ומכוסים בתוך הנקב שלהם. הסוף של כל הכללות והסיום שלהם הוא והשיבך השם מצרים באוניות בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותם. בכללות פה כתוב שהשם יחזיר אותנו לאן? למצרים. איפה שהוא אמר שלא נחזור לשם בכלל יותר. והתמכרתם שם לאויביך לעבדים ולשפחות ואין קונה. ראו הבטחות ונחמות שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות לישראל באחרית הימים. שכתוב וישיבך השם מצרים באוניות, שהוא הבטחה לשוב ולעשות ניסים ואותות שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים בימים הראשונים, כמו שאמרו כי אמץ אתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. ומה זה באוניות? הפירוש הוא כאן, כמו שאמרת, שאתה דורש בעניות, כי האלף נחלפת לעין, דהיינו שתכלה אז הפרוטה מן הכיס. אבל עתידים כל בני העולם לבוא על ישראל באוניות הים, ויחשבו לחלות את ישראל מן העולם, וכולם יהיו נטבעים בתוך הים, כמו שעשה למצרים בימים הראשונים. חתיכת שואו הולך להיות לנו עוד מעט. כן. מיום שנברא העולם, לא גילה הקדוש ברוך הוא גבורתו שתראה בעולם ולא שעת רצון, אלא בדרך ההוא למצרים, כי כאשר ראיתם את מצרים באותו הדרך, באותו אופן יעשה לך. והוא ממשיך פה בעוד כמה עניינים ואומר, וכל זה יהיה באחרית הימים, והכל תלוי בתשובה. הכל תלוי באיזה כלים אתם תכינו. כי תכלס אני לא בא לי לראות אף אחד טובע בים. ולא בא לי לראות מלחמות יותר. וזה שזה כתוב, הקדוש ברוך הוא לא חייב לקיים את זה. הוא רוצה לראות איך הבנים שלו מתנהגים. ואם אנחנו נבחר להיות אופטימיים בשביל כולם, נבחר להכניס רוח חיובית, נבחר להכין את הכלים שלנו לראש השנה ולכוון בשם כל ישראל, ולהיות ביחד כאיש אחד ולב אחד, ולהחליט שאנחנו בראש השנה הזה לא מדברים שטויות, לא מביאים ביקורת, תראו, זה יום שהוא כולו מתברר במחשבה, אז אם במחשבה שלי יש, איך היא נראית, וואי, איך הוא לבוש, וואי, זאתי עוד פעם עם השטויות שלה, או וואי, איזה עולם מסכן, איזה עולם דפוק, לא יודע. המחשבות הרגילות האלה של בדרך לסופר, אם אנחנו נבוא עם המחשבות האלה ליום שהוא כמו ניתוח ראש, אנחנו לא יכולים לבוא עם פטיש 5 קילו, אנחנו צריכים לבוא עם כלים עדינים, עם מחשבה עדינה. אנחנו נחליט שאנחנו אופטימיים, אנחנו נחליט שאנחנו רואים רק טוב. ראש השנה לא עושים וידוי, לא אומרים אשמנו, בגדנו, גזלנו, לא מחטטים. למה? אתה רוצה מחשבה נקייה. זה תחילת המחשבה. זה עכשיו הכלי הראשון של השנה החדשה. אתה רוצה מחשבה נקייה. אתה רוצה לחשוב רק הטוב והמיטיב. הוא רוצה להיטיב לנו. אז גם אני רוצה להיטיב. אני רוצה לראות את הטוב בזולת. אני רוצה לראות את הטוב בעצמי. אנחנו יכולים לשנות את כל העולם. הדברים האלה שכתובים פה לא חייבים לקרות. הם לא חייבים לקרות ככה. יכול להיות קפיצה בסרט.
עיקר העיקרים והכוח שאנחנו יכולים לקבל הוא מהעניין של בתוך עמי אנוכי יושבת. דיברנו על זה גם בשיעור שעבר, שאמרנו כי תצא למלחמה והיית במחנך והיה מחנך קדוש. בן אדם רוצה לצאת למלחמה, וזאת מלחמה על העתיד, לאן נבוא, לאיזה רצון נבוא, הוא צריך להיות בתוך מחנה. ואמרנו, הדגשנו שבוע שעבר, שאנחנו החוקים משתנים, אין יותר מחנות, חילוני, דתי, שמאלני, ימני, חסידות כזאת, חסידות כזאת, כולנו פה ביחד, עם ישראל, חזרנו הנה אחרי 2000 שנה, זה מחנה אחד, בתוך עמי אנוכי יושבת, וזה מה שצריך להיות לנו בראש, וזה נותן המון המון כוח, וזה יכול לשנות את המציאות, ואנחנו נסיים בסיפור קצר של רב שלמה קרליבך, הכנה לראש השנה, לראות כמה כוח אפשר לשאוב מההתקללות הזאת ומהזולת, מלהיות ביחד עם קבוצה של אנשים שחושבים טוב. הסיפור הוא על מוישלה. אתם מכירים את מוישלה שואב המים? שמעתם עליו פעם? מוישלה שואב המים, הוא היה נוהג לבוא אל הרבה שלו פעם בשנה, אל החויזה מלובלין. פעם בשנה לפני ראש השנה, הוא היה אוסף כל השנה פרוטה אל פרוטה, כדי לנסוע אל הרבה שלו, להיות אצל החויזה מלובלין לפני ראש השנה. ולא צריך לספר איך היו מתייחסים לשואבי מים באותו זמן, זה כמו בערך שמתייחסים היום למנקי רחובות, רק פי 10 יותר גרוע. הם היו נחשבים לבני המעמד הנמוך ביותר ולא נתנו להם טיפת כבוד, אבל פעם בשנה מוישלה הוא קיבל את כל הכבוד שבעולם. כשהוא היה נכנס לחדר של החויזה מלובלין לקבל את הברכה שלו, הרבי היה מקבל אותו בכל כך הרבה שמחה ואהבה, הוא היה ממש מחבק אותו. והשפע הזה של אהבה וכבוד שהיה מוישלה מקבל מרבו, היה נותן לו כוח להחזיק מעמד במשך שנה שלמה. לו ולאשתו ולילדיו. כך היה במשך שנים. אלא ששנה אחת ראש השנה מתקרב, ומוישלה שוב יוצא לדרך. הוא כל כך קצר רוח, הוא כל כך משתוקק לראות את פני רבו ולקבל את ברכתו הלבבית. אך כאשר הוא נכנס אל הקודש פנימה, פתאום הוא רואה שפני החויזה מרירים, ואינם עמו כתמול שלשום, ולפני שהוא מספיק להתקרב, אומר לו הרבי בנחרצות, מוישלה, לך הביתה, אני לא רוצה בך כאן. ומוישלה אומר, רבי בבקשה, אני חסכתי כל השנה כדי להיות איתכם. אתם מתארים לכם איך הלב שלו נשבר. אומר לו הרבי, אינני יכול לעשות דבר, אם אתה באמת רוצה בי, אם אתה באמת רואה בי הרבי שלך, בבקשה תסמוך עליי, חזור עכשיו לביתך. מה אפשר לעשות? להתווכח עם החויזה מלובלין? מוישלה יוצא החוצה והוא שבור לגמרי, והוא מתחיל לעשות את דרכו חזרה לכפרו, וכל הדרך הוא בוכה, הוא מנסה לעשות חשבון נפש, אבל הוא לא מצליח בשום אופן להבין למה רבו דחה אותו. הדחייה הזאת היא עבורו סוף העולם. הלילה יורד ומוישלה מחליט לעצור באכסניה אחת כדי לנוח, והנה היו שם חסידים רבים אשר היו בדרכם ללובלין בשביל להיות עם הרבי בראש השנה. והם היו כל כך מלאים שמחה שהם שרו ורקדו בהתלהבות עצומה גוואלד. כאשר נכנס מוישלה לאכסניה ועמד שם שבור, שמו לב אליו החסידים וקראו לעברו, מוישלה, מה קרה לך? למה אתה כל כך עצוב? ומוישלה אמר, אני ממש לא מבין, הרבי לא רצה לקבל אותי, הוא אמר לי לשוב הביתה. נשתתקו כולם. הם כמובן הבינו אותו, על כך בדיוק הם היו שמחים, על הזכות להיות עם הרבי בראש השנה, והם לא ידעו איך לנחם אותו. לבסוף אמר אחד החסידים, נו, כמה זמן אפשר להיות עצוב?
מוישלה לחיים. אני מאחל לך את הטוב ביותר, שתהיה לך ממש שנה טובה. ואז קם חסיד אחר וקפץ על הכיסא וקרא בקול גדול, מוישלה, אל תהיה עצוב. אני מבטיח לך שהשנה הזאת תהיה הגדולה והמוצלחת בחייך. לחיים מוישלה. והתעשתו כל החסידים וקראו כולם במקהלה, מוישלה לחיים. ופתאום כל העצבות של מוישלה היא כאילו התנדפה לגמרי. וחזרו החסידים לרקוד כשהם מושכים את מוישלה לתוך המעגל, ולא יאומן, בסוף מוישלה הוא זה שרקד הכי חזק. וכל הזמן מחבקים אותו, החסידים, ומברכים אותו, לחיים מוישלה, לחיים. הגיע הזמן של החסידים לנסוע ללובלין, והם עלו על העגלות, ומוישלה עמד שם מוכן להמשיך בדרכו חזרה לביתו, אבל כשהם ראו אותו עומד שם בצד ולא יכלו לעזוב אותו, פתאום ניגש אליו אחד החסידים ואמר לו, מוישלה, אל תהיה טיפש. אתה לא צריך לשמוע על הרבי. הרי הגמרא אומרת, כל מה שאומר לך בעל הבית תעשה, חוץ מצא. כך אומרת הגמרא. כל מה שאומר לך בעל הבית תעשה, חוץ מצא. אז אל תהיה טיפש. מוישלה היסס רגע, אבל החסידים כבר משכו אותו על העגלה, ואמרו לו לחיים מוישלה, וככה הם נסו כמה שעות, ולפנות בוקר הם הגיעו ללובלין. ומנהגו של החויזה היה לצאת בעצמו לקבל את פני חסידיו. ירד מוישלה מהעגלה עם כל החסידים, ופתאום כשראה את הרבי עומד ומביט בו, הוא נתקף בהלה. אבל הרבי, הוא קרא לו מיד, הוא חיבק אותו והוא נשק אותו, ואמר לו, מוישלה, אני כל כך שמח שחזרת, אני חיכיתי לך. ואתם מתארים לכם איזה בלבול היה למוישלה מהעניין הזה. אמר לו מוישלה, רבי, עכשיו אני ממש כבר לא מבין כלום. אתמול שלחתם אותי הביתה, ועכשיו אתם רוצים אותי שוב אצלכם? צדיקים, לך תבין אותם. ועכשיו אומר רב שלוימלה, תפתחו את שערי הלב רבותיי. ענה לו רבנו הקדוש, החויזה מלובלין, אתמול כאשר נכנסת לחדרי, ראיתי את מלאך המוות בעקבותיך, וידעתי שלא נותר לך זמן רב לחיות. לכן שלחתי אותך הביתה, כדי שתיפרד מאשתך ומילדיך. אבל כאשר פגשת את החסידים שלי, והם החלו לברך אותך עם כל הלב בברכת לחיים, דע לך, כל ברכה שברכו אותך, הדפה את מלאך המוות אחורנית. ומברכה לברכה, הורחק מלאך המוות, עד שנעלם לגמרי. ואז אמר לו החויזה, מוישלה, דע לך, עם חברים כמו שיש לך, אתה יכול לחיות לנצח. עכשיו עומדת בפנינו בחירה. האם אני אלך מפה ואני אשאל את עצמי, איפה יש עוד חברים כאלה? איפה אני יכול לקבל לחיים כזה? שיבטיח לי שתהיה לי שנה טובה, שאני אמצא את הזיווג שלי, שאני אמצא פרנסה טובה, שיהיה לי ילדים טובים. איפה אני יכול למצוא חברים כאלה שיגידו לי לחיים? או שאני יכול לצאת מפה ולומר, מעכשיו עד ראש השנה, אני מתחייב להיות חבר טוב של כל יהודי. ואני לא יחלקה עד ערב ראש השנה ויגיד, תכתב ותיחתם לחיים טובים ולשלום, לאלתר בספרם של צדיקים ושיש שנה טובה. אני מעכשיו, מפרשת כי תבוא, כל יהודי שאני אפגוש, אני אגיד לו לחיים. ואני אגיד לו שנה טובה. ואני אהיה המברך. ואני אעזור ליהודי הזה, אני אשפיע לו ואני אעזור לו אולי בקצת להפוך את הכללות שהיו לו השנה לברכות.
אני אהיה האופטימי במציאות. זאת הבחירה שלנו. בעזרת השם, שיהיה לנו לחיים, שיהיה לנו שנה טובה ומבורכת, וכתיבה טובה וחתימה טובה, והמשפיעים והנותנים, ראש השנה עם השתוקקות עצומה, להיכתב בספרם של צדיקים עם רצון להשפיע טוב, ולא חס ושלום בספרם של רשעים עם רצון של עצמו רק על עצמי ועל עצמי ידעתי, אלא באמת שיהיה לנו שנה טובה.